שלטים ומוזיקה ישראלית, עשרות אלפי אנשים צבעו את ניו יורק בצבעי כחול לבן ביום ראשון. החגיגות החלו בבוקר עם המצעד השנתי למען ישראל בסדרה החמישית, מסורת שנולדה ב-1965. בצועדים, ילדים ומבוגרים באו לייצג ארגונים יהודים מרחבי ארצות הברית. בכל שנה זאת חגיגה גדולה, הפעם האירוע נערך בכותרת 70 וסבבה. I think it's just important to show everybody what Israel is really about because I think a lot of people have the wrong idea about what Israel is, what it does and what its values are, so I think it's very important to show what it's really about. אירוע המוני מהסוג הזה כמובן דורש אמצעי ביטחון מוגברים. אלפי שוטרים של ה-NYPD וכוחות ביטחון סמויים גויסו להבטח את החגיגות, מהבוקר ועד הערב. הרשויות העמידו גם מסעיות חול בצמתים כדי למנוע פיגועי דריסה. בהתחלה לא ידענו באיזו מידה הם התגייסו, ולכן היו כל מיני הנחיות שחלקם דלפו לתקשורת, אבל הם מאחורינו, כולנו נחגוג שם בסיוע של משטרת ניו יורק, כמו בכל אירוע המוני, כמו סתם בעיר. אתם לא מבינים מה קורה כאן בכל הרחובות. כבשנו את הטיימס סקוואר. אחרי המצעד, הקהל הוזמן ללב ניו יורק, לרחבת טיימס סקוואר. שם קונסוליית ישראל ארגנה מסיבה ענקית בשיתוף פעולה עם משרד התרבות והספורט. תראי מה קורה פה. צבענו את הטיימס סקוואר בכחול לבן. זה פשוט מדהים. רק מי שנמצא פה יכול להבין את העוצמה הזאת. המסקים האיקונים של הכיכר גויסו גם הם למען ישראל. עליהם מקרים וסרטונים המייצגים את ההישגים של המדינה ב-70 השנה האחרונות. אבל מהי מסיבה ישראלית ללא מוזיקה? אורחת הכבוד של הערב הייתה ללא ספק שירי מימון, שבעבורה ההרפתקה הניו יורקית רק מתחילה. פנו אליי לגלם תפקיד ראשי פה בברודוויי, ממש פה בפינה, במחזמר שיקגו. לא רק שלא יכולתי לסרב, אני לא יודעת כל כך איך להקל את הדבר הזה. חברים, אנחנו שלושה שירים אחרונים. טוי, ישראל שלי, התקווה! לערב אחד לפחות, טיימס סקוואר הרגישה אולי קצת כמו כיכר רבין בתל אביב.